מכון שילה. מכון שילה הוא עמותה, מוסד שהקמתי לפני, אני זוכר בדיוק למען האמת, 12 שנים אולי, משהו כזה, שהוא בעצם גלגולו חדש, מכון שקדם לו בשם מכון בן ישי. עניינו של המכון הוא מחקר תורני, בעיקר תורת ארץ ישראל. כאשר אני אומר תורת ארץ ישראל, אני מתכוון הן לענייני הלכה, הן לענייני השקפה, מחשבה, הן לענייני תפילה, נוסח וכו', הכל. אני רואה את הדברים כמכלול. יש לנו אם כך את המחקרים שנעשים במסגרת המכון, ויש גם שיעורים בבית המדרש שאנחנו מעבירים לעיתים מזומנות. זה דבר ראשון. מה הביא אותי לעסוק בתחום הזה? כפי שנאמר פה, נדמה לי על ידי הרב מיכאל, דבר ברור הוא שהיהדות המורגלת בת זמננו, אולי בעצם אני צריך, סליחה, אני עוצר ואני עושה rewind קטן, אני חוזר ואני צריך להציג את עצמי במידה מסוימת לפחות ולהגדיר את עצמי. אני לא רב רפורמי ולא רב קונסרבטיבי. בדרך כלל אנשים יאמרו שאני רב אורתודוקסי. אני לא אתווכח עם ההגדרה הזו יותר מדי, אבל למען האמת זה לא מדויק. מדוע זה לא מדויק? משום שכפי שידוע לכולכם, האורתודוקסיה היא המצאה מודרנית מלפני כ-200 שנה. במובן שלא שהתורה שבעל פה היא מלפני 200 שנה, אבל המושג אורתודוקסיה, כידוע לכם, בא לעולם כתגובה לתנועה הרפורמית בגרמניה באותם הימים. ייתכן מאוד שהייתה תגובה בלתי נמנעת וכו', אבל זה כבר דיון היסטורי ואנתרופולוגי וכו', לא ניכנס לזה. אבל זה מה שהיה, והשורה התחתונה של האורתודוקסיה המודרנית הזו היא, כלשונו הידועה של החתם סופר, חדש עשו מן התורה. ושוב, אני לא מבקר אותו עכשיו, שהוא היה צריך להילחם את המלחמה שלו באותם הימים נגד זרמים מסוימים ומעשים מסוימים, שהוא ראה בהם סכנה גדולה מאוד לעם ישראל וליהדות, ואני בוודאי שאני מסכים איתו בשל הערכה הזו. אבל כאשר משתיתים את היהדות על האמירה הזו, בלי ספק, בהכרח אנחנו מפסידים, משום שהיהדות אף פעם לא הייתה בבחינת חדש עשו מן התורה. לא התורה שבעל פה של התנאים והאמוראים, וגם לא התורה שבעל פה, היהדות הנהוגה, הידועה, בעם ישראל מזה אלפי שנים, מאות שנים, אף פעם לא הייתה כזו. תמיד היה מקום, והייתה הכרה בכך שיש צורך לשנות דברים לפעמים, לחדש דברים, לשקול דברים מחדש וכו'. לכן, במובן הזה, אני לא אורתודוקסי. זאת אומרת, אני לא מאמין בשיטה הלכתית מסוימת, מאוד מאוד קשוחה, בלתי משתנית, בשום צורה שהיא לכל דבר ועניין. אני לא מאמין בכך, משום שאני רואה שלמשל, הרמב"ם לא האמין בכך. אני לא מאמין בכך, משום שאני רואה הגאון מווילנה לא האמין בכך. אני לא מחדש פה דבר, באמת, אין בכך חידוש. התורה שבעל פה היא מטבעה, היא מיסודה כזו. אני גם הושפעתי מאוד בצעירותי מהדמויות האלה שהזכרתי עכשיו, הגר"א, הרמב"ם, המהר"ל מפראג ועוד דמויות מופת שכאלה. כמובן גם הרב קוק, אני למדתי בישיבת מרכז הרב למעלה מ10 שנים. ובמשך השנים הגעתי לכלל הכרה, בפירוש לא משום שכך לימדו אותי במרכז הרב, כי זה ממש לא מה שמלמדים שם, לא אז ולא היום. הגעתי להכרה שהיהדות
הקיימת בזמננו, למעשה בכל העולם האורתודוקסי, נקרא לזה כך, ספרדים, אשכנזים, ליטאים, דתיים לאומיים, היהדות הזו היא מאוד מאוד גלותית, בשורשה, באופן עמוק, כמו שתיאר הרב מיכאל בצדק. יש ביהדות הזו, כשאני אומר יהדות, אני מתכוון לנוסח התפילה, מהות התפילה, אופי התפילה. אני מתכוון לפסק ההלכה ומושגים הלכתיים ותפיסות יסוד בהלכה שנפסק ככה ואי אפשר לשנות, אי אפשר לדון יותר בנושא וכו'. המושגים הללו, כשמפשפשים בדברים, בודקים את הדברים לעומק, אנחנו מוצאים שהכל למעשה הוא גם כן לא המצאה בדיוק מודרנית, אבל המצאה מתחילת ימי הביניים או מסוף תקופת התלמוד, זה בעצם יצירת גאוני בבל. ניקח לדוגמה את עצם סמכותו של התלמוד הבבלי, סמכותו הבלעדית בין גאוני בבל של התלמוד הבבלי לעומת התלמוד הירושלמי. מי קבע שזה כך? מדוע זה כך? מי שמסתכל במשנה תורה לרמב"ם, בהקדמתו, מוצא שהרמב"ם כותב משפט כזה, שכיוון שכל עם ישראל קיבל על עצמו את התלמוד הבבלי, לכן כל עם ישראל חייב ללכת על פי מה שנאמר בתלמוד הבבלי. כך כתוב שם. ואני מודה שבמקרה הזה אני הקטן מצטער מאוד מהדברים האלה שאמר הרמב"ם, כי מבחינה הלכתית גרידא, מבחינה הלכתית טהורה, מבחינה עיונית, אין באמירה הזו שום ממש. כלומר, זה שפלוני אלמוני או הרבה אנשים קיבלו דבר מסוים, אין זה מסביר מדוע אני חייב לקבל את אותו הדבר. אין פה שום היגיון הלכתי צרוף בדבר הזה. כמובן שהסיבה להעדפתו או למשפט הבכורה שהתלמוד הבבלי זכה לו במשך ההיסטוריה אינו, לא מהטעם הזה שהרמב"ם כותב שם בהקדמתו למשנה תורה, וגם לא מהטעם שהרי"ף כותב בסוף מסכת עירובין שהתלמוד הבבלי הוא בבחינת בתראה, בבחינת אחרון, אחרי התלמוד הירושלמי. הוא כאילו ראה את כל מה שנאמר בתלמוד הירושלמי, ואם חלק עליו, אז זאת אומרת, הוא ראה, שמע, הפנים ולא קיבל, ולכן יש לקבל את מה שכתוב בתלמוד הבבלי. דבר שהוא גם כן, במחילת כבודו של רבנו הגדול הרי"ף, אין בדברים האלה ממש. אפשר להוכיח באופן נחרץ ומוחלט שגאוני בבל לא עסקו בתלמוד הירושלמי. יש מאמר ידוע בנושא הזה שחיבר לפני, אני זוכר, 90 שנה, 100 שנה, רבנו הגדול לוי גינסבורג, בספר גאוניקה, מאמר באנגלית, אני לא יודע אם הוא תורגם לעברית, ששם הוא הוכיח שלמעשה אין לנו אפילו אזכור אחד ודאי בכל ספרות הגאונים, לפחות זו שהייתה ידועה עד ימיו, שמצטטים משהו מהתלמוד הירושלמי. ואפילו דוחה שני מקומות שבעל דורות ראשונים ניסה לחבר אחד לאחד ולהגיע למסקנה שפה הגאון הבבלי מסתמך על משהו ירושלמי, גם את זה הוא דוחה, שאין בדברים האלה ממש. כלומר, העובדה שאם יש לנו אלפי תשובות מגאוני בבל, ואין אזכור אחד ברור של התלמוד הירושלמי בתוך כל הספרות הענפה הזו, אין זה אלא כעדות גמורה ומוחלטת שלא עסקו בדבר הזה. והטענה של הרי"ף אם כן, שאנחנו פוסקים כבבלי משום שהוא בהתראה לעומת הירושלמי, זה הכל בבחינת תירוץ ליישב מציאות מסוימת לאחר מעשה, אבל זה לא הדבר הגורם, זאת לא הסיבה. מה אם כן הסיבה? הסיבה הייתה המציאות ההיסטורית. המציאות ההיסטורית הייתה שאם בתקופת בית שני, גם לאחר מכן תקופת התנאים, ידע של ארץ ישראל כמרכז התורה העיקרי בעולם הייתה עליה עליונה, היה כאן ובבל היה פה, עם הזמן המצב הזה השתווה. וככל שהשנים עברו, המצב בארץ ישראל נעשה יותר קשה בעקבות הדיכוי של הרומאים ומרד בר כוכבא, ולאחר מכן הביזנטים והרדיפה הדתית של הביזנטים משום שהפכו לנוצרים אדוקים וכו' וכו', וארץ ישראל הלכה והתרוקנה, לא לגמרי, אבל במידה רבה מחכמיה, מיושביה. כל הזמן הזה בבבל פחות או יותר חיו על מי מנוחות, ולכן כמובן נוסיף לכך את הכיבוש המוסלמי של חלק גדול מאוד מהעולם, כולל ארץ ישראל ובבל, והמרכז המסחרי,
גם המרכז המדעי והשלטוני בעולם, או לפחות בחלק הזה של העולם, עבר לבגדד, שהוא היה עיר הבירה של האימפריה האסלאמית. כל זה הפך את ישיבות בבל וגוני בבל, שהם היו אגב מינויים פוליטיים ישירים של החליף. החליף היה ממנה, היה מחליט מי יהיה גאון סורה, לא מישהו אחר, שיהיה ברור. אני לא אומר שתמיד בחור אנשים לא רואים, ודאי שלא כך, בדרך כלל כן, אבל זה שהדבר היה קשור מאוד לפוליטיקה, ושהמוסלמים היו מעוניינים שזה יהפך למרכז התורה לכל העולם היהודי, זה הוסיף ליוקרה שלהם, זה הוסיף לכוח שלהם, להשפעה שלהם. אז במשך הזמן, בתהליך איטי שערך מאות שנים, בגדד והישיבות, איפה זה סורה? מישהו יודע? מישהו זוכר איפה זה ישיבת סורה? זה פרברי בגדד. זאת אומרת, זה היה ממש ליד המרכז השלטוני של האימפריה המוסלמית, וכך היה טוב למוסלמים, וכך רוב היהודים עם הזמן, לשם פנו, מי שהייתה לו שאלה, פנה לשם. וגוני בבל כמובן פסקו ודנו בדברים מתוך התלמוד שלהם, תלמוד הדילן, כן? התלמוד שלנו, זה התלמוד שחיברו פה בבית המדרש הזה, ממש. הם ישבו באותם בתי מדרש, שבהם ישבו רב אשר ורבינה וכו'. לכן הם פסקו על פי תלמודם, והמנהגים שלהם השתלטו והתפשטו בעולם. ויחד עם התפיסות ההלכתיות והמנהגים, גם עברו השקפות מסוימות. והרב מיכאל דיבר פה על מין השלמה עם הגלות, נכון? וזו עובדה, ואפשר להצביע על כך מהרבה מקורות. רק נזכיר כאן את דברי התלמוד הבבלי הידועים בתלמוד הבבלי מסכת סוכה ומסכת ראש השנה, שאומנם לא כתוב שם מפורש, אבל משתמע מבין השיטין, וכך מפרש שם רש"י בתוספות, שבית המקדש לעתיד לבוא ירד מן השמיים. כלומר, תפיסה מאוד מנותקת מן המציאות, וזה, אני אפילו רואה קשר בין זה לבין הנוסח, הוא מביא גואל לבני בניהם. מה זה מביא גואל? אתם יושבים פה, לא עושים בעצם שום דבר, אתם ממשיכים ללמוד מסכת יבמות, לומר תהילים, והקדוש ברוך הוא יביא את הגואל. מתי שירצה, ואיך שהוא יודע לעשות את זה, תסמוך עליו. זו התפיסה. אומנם המאירי שם מפרש, שאפשר לפרש לא באופן כזה, אפשר להבין, אפשר לומר שבית דין של טועים, הורו להם לבנות את בית המקדש בלילה, ביום טוב, כפי הסוגיה שם לא ניכנס לזה, אבל הפשט היותר פשוט הוא כדברי רש"י והתוספות, יש אפילו מדרש מאוד מאוחר, כמובן לא מתקופת חז"ל, שמדבר על כך שבית המקדש ירד בין השמיים באש. התפיסות הללו של אנחנו בגלות, תפקידנו הוא לא לעשות, לא לזעזע את אמות הסיפין, לא לעשות שום דבר מיוחד, ולא לא לחדש דברים. זה הניגוד המוחלט לכל התפיסה הבבלית הזו, זה מה שהשתלט בעולם. לכן, מה שהרמב"ם כותב של מדוע התלמוד הבבלי התקבל, אני בנקודה הזו חייב לומר, זה לא בדיוק כך, אלא ההיסטוריה גם על כך. אפשר אפילו לומר משהו אחר, אפשר לומר שיוליוס קיסר וספסיאנוס וטיטוס, ואחר כך הצבאות של מוחמד והביזנטים וכו', כל אלה בעצם פסקו שההלכה הגיעה כמו התלמוד הבבלי. הם אלה בעצם שיצרו את המציאות הפוליטית ההיסטורית שהביאה לידי כך, ודאי ששום יהודי לא ישב ודן בנושא, שום בית דין לא עסק בנושא, האם לפסוק כתלמוד זה או כתלמוד זה. זו פשוט מציאות שנוצרת עם הזמן. גם זה אגב כותב מה שאמרתי עכשיו, שוב באמת לא חידוש שלי, אם כי הוא מובן מאליו, כותב את זה גם כן לוי גינסבורג במבוא הגדול שלו, בפירושים וביאורים על הירושלמי. מה שנכון, ולכן, ממילא בעיניי, אין סיבה עקרונית להעדיף תלמוד זה על פני תלמוד זה, אלא יש להתייחס לשני התלמודים בשווה ולראות לאן הדברים נוטים. כמו שהרמב"ם כותב שם, שיש מחלוקת בין הגאונים, יש לפסוק כמי שהדעת נוטה לדבריו, בין ראשון בין אחרון, כך כותב הרמב"ם שם. כך לדעתי, יש לנהוג גם בין שני התלמודים, לראות דברי מי נראים יותר סבירים, יותר מתאימים למציאות. לי ברור שהמציאות של עם ישראל היום, בארץ ישראל, ובכלל, המציאות הזו תואמת יותר את התפיסות של ארץ ישראל, הן בהלכה, הן בהשקפת עולם. למשל, אין זה נס ופלא, אין זה מקרה שבתלמוד הירושלמי
אין אפילו רמז לכך שבית המקדש ירד מן השמיים. ההפך הוא הנכון. במסכת מעשר שני נאמר שלומדים שם על פי מה שנאמר במשנה ועל פי פסוק שבית המקדש ייבנה קודם למלכות בית דוד, ועדיין תהיה מצוקה בעולם, אפילו יהיה למשל חיסרון של ענבים למקדש בירושלים, לכן היו צריכים לתקן תקנה מסוימת. כלומר, יש בהחלט אפשרות לפי הירושלמי שבית המקדש ייבנה ועדיין המצב לא שלם, מלכות בית דוד עוד לא עומדת על תילה וכו' וכו'. אם כן, יש לנו שתי תפיסות עולם. שתי תפיסות עולם שונות במהותן. ושתי השיטות הללו אנחנו רואים אותן, אם עוקבים אחר הדברים, לאורך ההיסטוריה כשני קווים מקבילים. אם הרמב"ם כותב, למשל, לגבי בר כוכבא, שלא ביקשו ממנו לעשות נס, או לחיות מתים או משהו כזה, לעשות מופת, להוכיח שהוא המשיח, והרמב"ם לומד את זה מאיפה? לא במקרה, מהתלמוד הירושלמי, במסכת תעניות, פרק ד', אז הראב"ד מיד מקשה עליו ואומר, אבל כתוב בסנהדרין, איפה? בסנהדרין הבבלי, כמובן, צד זין, כתוב שם הפוך, שכן ביקשו וכן דרשו. זאת אומרת, שוב רואים את התפיסות הללו של גאולה בדרך הטבע, גאולה מן השמיים, גישה ניסית ולא קשורה למציאות הידועה לנו, וגישה הרבה יותר ארצית, הרבה יותר, אני הייתי אומר, קרוב למה שאנחנו מוצאים בתנ"ך למשל. שתי השיטות הללו קיימות בעם ישראל מזה כנראה לפחות 2000 שנה, ואין ספק, לפחות בעיניי, וככה אני מדבר פה כמי שלמד במרכז הרב, הושפע מאוד מהרב קוק למשל, אין ספק שתורת ארץ ישראל, דהיינו התלמוד הירושלמי, פסיקת ההלכה של התלמוד הירושלמי, מנהגי ארץ ישראל, נוסח התפילה של ארץ ישראל, כל אלה הרבה יותר מתאימים לאלה שרואים את עצמם היום כהולכים בדרך הזו של הרב קוק, ונקרא לזה באופן גס, למרות שאני לא אוהב את הביטוי הזה, את המונח הזה, בציונות הדתית או הציבור הדתי-לאומי וכו'. הרבה יותר מתאים, הרבה יותר תואם, הרבה יותר טבעי החיבור לדברים האלה מאשר החיבור לעולם הלכתי, השקפתי של תפילה, נוסח תפילה וכו', ששורשו ויסודו בבבל דרך אירופה וכו' וכו'. לכן התחברתי לדברים האלה, וככל מי שעסק בתחום הזה, מיד התוודעתי לכך שכשם שמעולם לא היה נוסח בבל אחד, כך לא היה גם נוסח ארץ ישראל אחד. כמובן גם מהר מאוד הבנתי שבארץ ישראל המוטיבים שהוזכרו פה של יצירתיות וחדשנות ופייטנות וכל אלה היו מאוד מודגשים וחיים וקיימים פה בארץ ישראל, מה שלא היה בבבל. הגישה של גאוני בבל, רובם לפחות, הייתה נגד הפייטנות, נגד היצירתיות הזו, לפחות לא בתוך בית הכנסת. גם הרמב"ם היה מצד אחד קצת כזה, אפשר לראות את זה בכמה מתשובותיו, אבל בארץ ישראל בוודאי שלא ככה נהגו. היו גם חכמים שלא היו ממש חכמי ארץ ישראל, אבל שהושפעו מאוד מדרכה של ארץ ישראל, דוגמת רב סעדיה גאון, שהיה פייטן גדול וחיבר, יש לנו את הסידור שלו וכו' וכו'. אז אני הושפעתי מכל המקורות, מכל החשיבה הזו, מכל המחקר הזה, ולכן לפני כבר שנים רבות מאוד, תלמיד שלי בשם יאיר שקי הוציא את הסידור הזה, ויש פה אפילו מדבקה לאחר מעשה הוא החליט להוסיף. זה ביסודו של דבר מבוסס על עבודתי, אבל העבודה הייתה עדיין, אז וגם היום, לא מוכנה להוצאה לאור, ולא רציתי אז להוציא את זה, אבל הוא החליט שאי אפשר להתמהמה יותר, והוא הוציא את הדבר על דעת עצמו, וערך בו גם שינויים מסוימים, ועשה בו דברים מסוימים שאין רוחי נוחה מהם, ולכן אני לא יכול לסמוך את ידיי על הדבר הזה, אבל אני יכול לומר שהוא בסדר, אפשר להתפלל מתוכו, אין בזה שום עבירה, אין בזה איסור, אפשר לגעת לפחות קצת בנוסח ארץ ישראל שבו, בהבדלים שיש בו וכו'. הוא עשה עבודה יפה וחשובה. אני בעזרת השם מתכונן, מתעתד להוציא סידור כזה. אל תבקשו ממני להתחייב לתאריך, אבל אני משתדל, אני מקווה
שהשם יהיה בעזרי ואני אוכל לעמוד במשימה הגדולה הזו. זה באשר לסידור. לפני, נדמה לי 8-9 שנים, לא זוכר בדיוק. לא, בעצם נתחיל ממשהו אחר. אני רואה שגם זה נפל מתוך זה, אז אני אתייחס. כן, זה מה ששלחתי לפרופסור מרקס. זה דבר שבאמת הוצאתי לפני 20 שנה פלוס. זה נוסח חלופי ביחס למה שמופיע ברוב הסידורים, נוסח חלופי לתשעה באב. אם ניגע בנושא הזה בקצרה, וכמובן במניין שאני ייסדתי, גם כן לפני למעלה מ-20 שנה, אנחנו כל השנים משתמשים בנוסח הזה, ומתפעלים בנוסח שדומה למה שכתוב פה, פלוס מינוס. הנוסח שמופיע ברוב הסידורים, שאומרים בתשעה באב, שמתחיל במילה נחם, מקורו אינו ידוע בכלל. הוא לא מופיע, בתלמוד הבבלי דרך אגב אין אזכור לשום נוסח שהוא שמוסיפים בתשעה באב לתפילה. ברור שבבבל במקור לא הוסיפו כלום לתפילה בתשעה באב. הדבר מופרש בתלמוד הירושלמי שמוסיפים תפילה מסוימת או משנים את נוסח ברכת בוני ירושלים באופן מסוים בתשעה באב. זה מופיע בתעניות ובמסכת ברכות גם כן בתלמוד הירושלמי. ועל פי הנוסח שמופיע שם, ואגב זה הנוסח שמובא בלמעלה מ-20 ראשונים וגאונים. הנוסח שנחם בקושי מוזכר באיזשהו מקור, זה מאוד מעניין. הוא מוזכר נדמה לי באור זרוע, בשם גאונים סתמיים ללא שם, אבל, ולכן הוא אומר, יש אומרים את הנוסח הזה בשחרית והנוסח הזה במנחה, פשרה ידועה שהיהודים טובים בזה. אבל הנוסח המקורי הוא של ארץ ישראל, של התלמוד הירושלמי, והנוסח הזה התקבל גם בבבל במשך הדורות, לכן הריף שהוא מביא את הנוסח הזה, את התפילה הזאת לתשעה באב, הוא חייב להזכיר את זה בשם הירושלמי, כי אין לזה בבלי, וכך הוא עושה. והנוסח ואגב, אם תבדקו אותי עכשיו, מיד אם מישהו זוכר פה את הריף בעל פה ויבדוק ונמצא שבריף כתוב נחם ולא רחם, כמו שכתוב פה, אז מיד ישאל אותי, אז מה אתה מדבר? הוא מבין נחם ולא רחם, אז דעו לכם שזה צונזר. זה שונה בידי מאן דהוא. כי המשך הנוסח מלמד על כך, כי כתוב שם נחם, כי הנוסח הרגיל, מה למשל, איך אפשר לדעת זאת? מאוד פשוט. זה נוסח אשכנז למשל. נחם, השם אלוקינו את אבלי ציון ואת אבלי ירושלים, נכון? אבל אם אתה אומר רחם, אז לא שייך להגיד את, אלא צריך לומר רחם השם אלוקינו על כך וכך, נכון? אז בריף שם מובא נחם, ואז כתוב על. אז ברור, מי שבא לשנות לא עשה עבודה מספיק מושלמת, וכך גם בראש הדברים שונו, אבל ברור שבכל המקורות העתיקים, ברב סעדיה גאון, ברמב"ם גאון, ברמב"ם ועוד ועוד ועוד, מובא נוסח של הירושלמי. לכן על בסיס הנוסח הזה לקחתי את הנוסח של הירושלמי, ורק שיניתי בו מילים ממש מעטות. למשל, במקום לדבר על העיר החרבה, שבימינו, ברוך השם, לא ניתן ולא צריך לומר זאת, ואסור לומר זאת, אז כתבתי, ההר האבל והחרב, כן? וזה דבר שאפשר וצריך לומר. שינויים ממש קלי ערך שכאלה, זה בסך הכל מה שעשיתי, בתוך כך יש איזה הסבר מדוע אני עשיתי זאת. אני מצטט פה מדברי המשנה הידועה, שרבי אליעזר אומר במשנה, שכל תפילתו קבע, אין תפילתו תחנונים, במסכת ברכות פרק ד', ורש"י שם מפרש שתפילתו היום כן אתמול כן מחר, כלומר כל יום אותו דבר בלי שום שינוי. לפי רבי אליעזר זה לא בריא, מצב לא בריא, שם הירושלמי ידוע שצריך לחדש בכל יום. אז הבאתי את דבר רש"י שאי אפשר לומר, כיוון ששנה שעברה אמרנו את הנוסח הזה, אז ממילא גם השנה חייבים לומר את הנוסח הזה. אם המציאות משתנה, גם התפילה יכולה וצריכה להשתנות. זה הדפסתי לפני 25 או 20 שנה, אני לא זוכר בדיוק. לפני כ8 שנים נדמה לי, אני הוצאתי לאור את נוסח ארץ ישראל, ברכון נוסח ארץ ישראל. הנוסח הזה מבוסס על מקורות מהגניזה, מקורות של הראשונים, הגאונים, הרמב"ם וכולי, מסכת סופרים. מאפיינים אותו, אפשר לומר, שני אפיונים. אפיון אחד הוא קצר, לא משום שעיקר מטרתי היה לקצר.
למרות שאני כן רואה בקיצור דבר מבורך. לא משום שאני לא אוהב להתפלל, ולא משום שאני רוצה לברוח לעסוק במשהו אחר, והתפילה לא מעניינת אותי, אלא משום שאני מאמין שבכל מה שקשור לתפילה, כל המוסיף גורע. ככל שאומרים יותר מילים לדעתי, הכוונה הולכת או מתמעטת. קשה יותר לאדם לכוון את דעתו לברכת המזון שיש בה, למשל, 500 מילים או 400 מילים ולא 150 מילים. הרבה יותר קשה לכוון את הדעת כל הזמן למה שאתה אומר, כי אתה, א', אתה רגיל לזה, ב', אתה ממלמל הרבה דברים. המוח לא מצליח להדביק את המהירות של הפה, של המלל, והראש פורח לו למקומות אחרים. כאשר אדם יודע, יש לי פחות מילים לומר, ולא כל כך קשה להתכוון לכל מילה שאתה אומר, כי אתה לא אומר כל כך הרבה, לדעתי הכוונה דווקא הולכת וגדלה. זה הניסיון האישי שלי, וכך אני גם שומע מהרבה אנשים. זה דווקא די להיט, אפשר לומר, הברכון הזה. גם יש נוסח מקוצר, זאת אומרת, זה אותו נוסח, אבל לא תוספות. כלומר, זה מתאים ימות החול, ללא תוספות כמו הרחמנים, וללא על הניסים וכיוצא בזה. אין פה תוספת לשבת, זה רק לימות החול, זה טוב לארנק. זה שלחתי לפרופסור מרקס על פי בקשתה, ושוב, אני מצטער שלא הבאתי היום. הזכרתי שאני צריך להביא, ובסוף נשכח ממני. אבל אני אשמח אם יש פה... אני אשמח לשלוח לפרופסור מרקס, למשל, או מישהו אחר פה. מצוין. מה שכן חידשתי פה, אני חייב להודות, הוא בקטע של על הניסים. יש פה על הניסים של חנוכה ופורים, זה ידוע. גם פה שיניתי קצת וחידשתי קצת. יותר מבוסס על המקראות בגילת אסתר למשל. גם למשל דבר שהוא היסטורית לא נכון, השמטתי למשל, בעל הניסים הידוע כתוב, בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. כידוע הוא לא היה כהן גדול, גם אם נפרש שהכוונה גדול, חשוב ונכבד וכו', זה מטעה, ואין שום צורך לומר זאת, לכן אני לא אומר את זה, אז כתבתי בן יוחנן הכהן, חשמונאי ובניו וכו', למשל. אז הוא גם מדויק היסטורית. יש פה על הניסים שאני חיברתי למה שמכונה בימינו יום העצמאות, שזה מונח שאני לא אוהב אותו בכלל, כפי שכותב שבתאי בן דוב בספריו, גם לזימבבואה וגם למוזמביק יש יום העצמאות, ולנו תואם יותר, מתאים יותר, נכון יותר לכנות את היום הזה לדעתי יום תקומת ישראל. אבל כדי שהציבור ידע על מה הכוונה, אז כתוב פה יום העצמאות. אבל אני אומר לכם, אולי היום הייתי מדפיס את זה שוב, הייתי חוזר בי וכותב יום תקומת ישראל, ואז הייתי כותב אולי בסוגריים יום העצמאות. וליום ירושלים, שזה גם יום מאוד סתמי כזה, כי מחר אפשר גם לקבוע יום תל אביב או יום חיפה, כתבתי כאן, אני מעדיף לכנות את היום הזה יום גאולת ירושלים. זה, שני הנוסחאות האלה חיברתי לפי יכולתי המועטה, והשופט ישפוט. ודאי, ודאי. אתם תשפטו אם פעלתי נכון או לא. באופן מעשי, אני יכול לומר... נושא הגבולות, זאת אומרת, כי אתה משנה פה בחתימה, נכון? חתימה בברכת המזון? לא בברכת המזון, או ב-18... אז ב-18 שוב, למשל, איפה יש שינוי בחתימה ב-18 בנוסח שלי למשל, לבין, או נוסח של תלמידי יאיר שקי, לבין, או נוסח הזה, שזה היה מהדורה ניסויית שהוצאתי לפני 15 שנה או משהו, ומה כתבתי פה למשל, אני אצטט לכם, למשל, ברכת רפואה, ברוך אתה השם, רופא חולים, לא רופא חולי עמו ישראל. למה? א', זה קצר יותר. ב', כך מפורש בתלמוד הירושלמי. במקום שיש לנו אזכור מפורש, מובאה מפורשת במקורות ארצי ישראלים עתיקים, כמו התלמוד הירושלמי, כמו פסיקתא דרב כהנא, כמו ספרי דברים וכו', והעיקר רבה, בראשית רבה, שיש אזכורים פה ושם של קטע מסוים, אפילו קצרצר, מתוך התפילה, כפי שהיה בימי התנאים והאמוראים בארץ ישראל. אני רואה את זה כדבר כמעט שאין לערער עליו.
אתה מסכים עם היגר וגם עם מסכת סופרים, שהוא מקורו בארץ ישראל? אני חושב שבוודאי מקורו באופן יסודי בארץ ישראל, אבל הוא משקף גם, יש בו גם תוספות ושינויים ודברים קצת מבולבלים. כנראה שביסודו הוא מתקופה, סוף תקופה ביזנטית, אבל כפי שדובר פה, גם בארץ ישראל היו השפעות בבליות בתוך ארץ ישראל עם הזמן, כי באו יהודים מבבל לכאן וירדו יהודים מכאן לשם, והדברים התבלבלו, התערבבו קצת, בוא נאמר. אבל אם אני מוצא בתלמוד הירושלמי כתוב מפורש שהנוסח הוא רופא חולים, אז למה לי להאריך יותר? מעבר לזה אני אומר לכם עוד כלל שגיליתי עם השנים, שכמעט כל החתימות של תפילת 18 שקבעו, בוא נאמר, אולי שקבעו אנשי הכנסת הגדולה, אבל בוודאי כפי שהיה נהוג בארץ ישראל, בזמן המשנה, בזמן התלמוד, כמעט כל החתימות הן בעלות שתי מילים. מגן אברהם, מחיה המתים, האל הקדוש, גואל ישראל, הרוצה בתשובה וכו'. כמעט בכל הנוסחות, רק יש מקום אחד או שניים שאי אפשר, למשל, אי אפשר לומר את הרעיון, אי אפשר לבטא אותו בשתי מילים. למשל, מקבץ נדחי ישראל. איך אפשר לומר זאת בשתי מילים? מקבץ ישראל, אפשר, אבל כנראה שאין צורך להידחק בכך. אגב, יש שינוי נוסף, אבל שוב, יש סימוכים לכך. אפילו בטור, למשל, הלכות תפילה בטור, הוא מביא נוסח, הוא אפילו, רבנו יעקב, בעל הטורים, בנו של הראש, מביא נוסח בני רומניה, בזמנו, שהיא נוסח עתיק. שהם אומרים, אוהב המשפט, לא מלך אוהב צדקה ומשפט, אלא אוהב המשפט, שוב, חתימה של שתי מילים. כלומר, זה דבר מאוד עקבי, מאוד שיטתי. יש גם אפילו מקום אולי לקצר בברכה של המשומדים, שובר רשעים ומכניע זדים, או אפשר אולי רק לומר שובר אויבים, אפשר אולי רק לומר מכניע זדים. במקרה הזה אני נוטה לומר את ארבעת המילים, משום שיש גם רשעים וזדים, זה לא בדיוק אותו דבר. המושגים אינם נרדפים, ולכן פה אני אומר ארבע מילים, אבל שוב, אם ממשיכים הלאה, מפתח לצדיקים, המקור הוא בונה ירושלים, וברכת דוד, מלכות בית דוד, שלפי נוסח ארץ ישראל מצורפת לברכה אחת, אז ממילא יוצא ארבע מילים, אלוהי דוד ובונה ירושלים, כי זה במקום שתי ברכות. שומר על שתיהם? שומר על שתי הברכות או שאתה מאחד? לא, ברכה אחת. אתה מאחד? כן, כן, ברכה אחת. זה כמו שמפורש, כמו בתוספתא. השמטתם את הברכה של... כן, בנוסח שלי, נוסח גם שמובא פה, יש 18 ברכות, לא 19 ברכות, משום שברכת ירושלים ומצמיח קרן ישועה התחברו לכלל ברכה אחת, כמו שמפורש במדרש תהילים, בירושלמי, בתוספתא וכו', ברור שכך היה המנהג בארץ ישראל. אז החתימה אלוהי דוד ובונה ירושלים. יש ממש עניין שמתפלל בנוסח הזה? אז ככה, אז זהו, אז כרגע, נכון להיום הזה, אין לי עניין קבוע שמתפלל בתפילה בנוסח הזה, וזאת מסיבות טכניות בלבד. שינוי של מקום, שינוי של אנשים שעברו והיו בשכונה ואינם בשכונה, הרי למשל לתפילת שבת, שאנשים גרים במקומות שונים וכו', אז קשה לרכז את כולם במקום אחד, אלא אם כן, היה לי בשכונה מספר מספיק של אנשים שהיו מעוניינים בנוסח הזה. לא זכינו לכך שבדור הזה יש עדיין, הפתיחות הזו לתפילה שכזו, עדיין זאת לא נחלת הכלל, בוא נאמר כך. ולכן, אומנם הייתה תקופה שגם בשבת הצלחתי לעשות מניין קבוע, ואפילו קראנו בתורה לפי המחזור התלת שנתי. כן, כן. אולי תספר את זה קצת עם התרגום, זה מאוד מעניין. אוקיי, אז אני תכף, אגב, אז זה רק אומר, זה התחיל לפני למעלה מ-20 שנה גם. התחלנו בהתחלה בראשי חודשים. ראשי חודשים היינו מתכנסים פעם בחודש, אני ותלמידים מסוימים שהיו יכולים להגיע, כי שוב, אנשים לחוצים, צריכים להגיע לעבודה וכו' וכו', אנחנו מכירים את המציאות, אבל בכל אופן הצלחנו במשך המון שנים להתפלל כל חודש. אחר כך זה הפך להיות כל יום חמישי, כל שבוע. ואחר כך הייתה תקופה שנוספו אנשים מסוימים בשכונה, והצלחנו לארגן מניין בשבת, מניין מצומצם, אבל הצלחנו ועמדנו בזה במשך אולי שנה. ואז בשבת זה התבטל, אבל ביום חמישי, בראש חודש זה המשיך עד לפני כשנה וחצי, שנתיים. ואני גם מקווה בעזרת השם לחדש את הדבר הזה. אז היה מניין במשך שנים, אז יש לי גם ניסיון קצת מעשי בתחום הזה.
באופן מעשי, מה עשיתי? גם דובר פה קצת על לחן, נכון? אמרת לחנים, שללא לחנים שונים, מיוחדים, או משהו מייחד, משהו ייחודי, הדבר לא יתפס, ואני מסכים איתך, זה בהחלט נכון. אני המצאתי יש מאין, פשוט איכשהו השראה כזו, המצאתי יש מאין ניגון מסוים. מה זה ניגון? לא בדיוק לחן, לא שיר, אבל צורה מסוימת של אמירת 18 למשל. אני הייתי תמיד השליח הציבור, ואמרתי את התפילה בניגון או בנימה מסוימת, שהלכה והתקבעה עם השנים, פשוט ככה התרגלתי. גם למשל, יש פה קדיש בלשון הקודש, לא בארמית. גם זה צריך לומר פה, שקדיש, יש בקשר לקדיש כמה שאלות גדולות שאפשר להעלות כאן. למשל, קודם כל, למה בכלל קוראים לתפילה הזו בשם קדיש? הרי המילה קדיש היא מילה ארמית ופירושו קדוש. ממתי מכנים תפילה בשם תואר? זה כמו לכנות שולחן, לא יודע, במילה חם או קר או משהו. זה לא שם עצם, זה שם תואר. אז היה צריך לקרוא לזה למשל, אם הכוונה היא קדושה, אז היו צריכים לומר קידושה, בארמית קידושה. או אם המילה המקורית היא בעברית קידוש השם, אז היה צריך לכנות את התפילה הזו בשם קידושה דשמה, או לא יודע, משהו כזה. אבל קדיש, בכלל עד היום אין לי שום מושג למה מכנים זאת בשם קדיש, למרות שזה כבר מופיע בגאונים בשם הזה. ברור לי שהתפילה הזו הידועה אצלנו בשם קדיש הייתה במקורה בעברית, לשון הקודש. מניין לי? יש כמה ראיות לדבר. בתלמוד הבבלי הפתיחה של התפילה הזו מוזכרת בכמה מקומות. למשל בברכות דף ג' או ד', שם כתוב אליהו הנביא דיבר עם רבי יוסי הכהן ואמר לו משהו על בכל יום ויום יוצא את קול ומכריז כך וכך, וכאן שם כתוב יתגדל ויתקדש שמו הגדול. לא כתוב שמי רבה, כתוב שמו הגדול. אז זה לא טעות דפוס. וגם בדקתי בכל כתבי היד, ככה זה מופיע, יתגדל ויתקדש שמו הגדול. שמי רבה זה כמובן תרגום לארמית, וזה מופיע בעוד כמה מקומות בתלמוד. כלומר, זה לא טעות. התוספות שם גם במקום, הם גם עומדים על כך. תוספות הבינו יפה, שכנראה התפילה הזו הייתה במקור בעברית, ולכן הם טוענים שם שזה תורגם לארמית כדי שעמי הארץ יבינו. כלומר, בבבל, כדי שעמי הארץ הבבליים שאינם בקיאים כל כך בלשון הקודש, אלא בארמית, שהם יבינו משום שזו תפילה עליונה, נשגבה, שהיא בעצם מתמצתת את השאיפה העליונה של עם ישראל לדורותיו, של קידוש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. וזה השם הראוי, אגב, לתפילה הזו, לדעתי, וכך נדמה לי שכתבתי פה. התפילה הזו נקראת בשם קידוש השם. כך צריך לומר, לדעתי. האם פסתי את זה ככה? בואו נראה. קדיש בעברית במסכת סופרים. כן, עכשיו, זהו, עכשיו יש עוד הוכחה, מה שהזכרת עכשיו, מה שאומרים לפני קריאת התורה. אחרי כן. לא, לפני, מה שגם עד היום, הרי שימו לב רבותיי, אני שוב פותח פה נוסח, סידור רגיל, נוסח אשכנז. אני פותח פה בתפילת שבת למשל, שמוצאים את ספר התורה. מה כתוב בסידור? תכף אני אקריא לכם. כתוב כך, אחרי שמוצאים את ספר התורה, על הכל יתגדל ויתקדש וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא שמו של מלך המלכים הקדוש ברוך הוא בעולמות שברא, העולם הזה והעולם הבא, כרצונו וכרצון יראיו. מישהו כאן לא שומע את הקדיש? יתגדל ויתקדש שמי רבה, זה שמו גדול. דברה, בעלמה דברה חירותי, בעולם שברא, בעולמות שברא, כרצונו, כתוב פה, כן? זה הכל כמעט תואם לגמרי, מילה במילה. פה זה קצת מורחב. אז מה אנחנו נוהגים לעשות אחרי קריאת התורה? אחרי קריאת התורה אנחנו תמיד חותמים את קריאת התורה בקדיש, נכון? אז מכאן מסכת סופרים, וזה מה שכולם ישראל נוהג עד היום, גם לפני קריאת התורה אומרים קדיש. אומרים את זה על פי מסכת סופרים בעברית, על הכל יתגדל ויתקדש וכל שמו של מלך המלכים הקדוש ברוך הוא בעולמות שברא, זה הכל בעברית, זה קדיש בעברית, ואחרי הקריאה אנחנו היום נוהגים לומר את זה בארמית. אז אני בעד לומר את זה פעמיים בעברית. אנחנו צריכים לסיים, אני מבין. אז אם כך, אני מקצר ועולה, ואני מברך אתכם וכל מי שעוסק בנושא החשוב הזה, ושהשם, בעזרת השם, יצליח את דרכנו. אולי אתה מסכים לספר לנו על העניין של הקריאה בתורה, זה נראה טוב.
לעניין קריאה בתורה, כפי שאמרנו, היינו בעיקר המניין התקיים בראש חודש ובימי חמישי, אז זו קריאה קצרה, ואנחנו נוהגים לקרוא גם את התרגום הארמי של אונקלוס, שאני רואה בו חשיבות גדולה, אני אסביר תכף מדוע, וגם היינו קוראים תרגום נוסף, שני, בעברית מדוברת, מודרנית. זה כמובן מעריך בהרבה את הקריאה, אבל אם למשל בשבת קוראים דוגמה 35 פסוקים במקום 120 פסוקים או 150 פסוקים, אז אפשר לעמוד בזה. לכן גם העניין שהיינו מתפללים בשבת, גם עשינו את זה. אז אפשר לקצר בהפטרה, אפילו נוסיף את זה תרגומים. תראה, ההפטרה אמורה להיות בדרך כלל 21 פסוקים. 21 פסוקים זה לא כל כך הרבה. כתוב בפירוש עם תרגום או... כן, אפשר. כתוב מפורש, אפשר, אני מסכים, אפשר. בהחלט נכון. ולכן, ידידי ורעי הרב יהושע בוך, חכם גדול ומחוכם, בהרבה דברים, בוודאי בתורת ארץ ישראל, הוא היה מחבר את התרגום הזה הנוסף, השני, והיינו קוראים גם בו, ואם אתם שואלים מדוע אני רואה עניין בתרגום הארמי, אני אומר כך, קודם כל, הארמית היא השפה הקרובה ביותר לעברית. אפילו חלק מהתנ"ך כתוב בארמית. אסור לנו, למה יהודי, לאבד את הקשר שלנו לארמית. ואם לא משתמשים בשפה, כמו בכל דבר, אז מאבדים אותו. either you use it or you lose it. זה דבר ידוע. האשכנזים והספרדים שאינם רגילים לתרגם את התורה כבר דורות רבים, רובם הגדול אין להם מושג במה אומר אונקלוס. זה לא עוקבים אחרי משהו. אם קוראים, לא מבינים. אבל אני מתפלל בדרך כלל עם תימנים. התימנים שרגילים בזה עד היום הזה, כולם מבינים פחות או יותר מה שכתוב שם. וודאי מי שהוא ממוצע ומעלה מבין כל מילה, משום שהוא מגיל 5, 4, 5, הוא לומד את זה אצל המורי, ושומע את זה בבית הספר, ומסבירים לו, והכל מובן. אז זה יתרון אחד, שהשפה הזו לא תלך לנו לאיבוד. מאוד מאוד חשוב שנשלוט בשפה הזו, שאנחנו, ילדינו, ידידינו, מכרינו, כולם יכירו את השפה הזו שיש בה עושר רב. יש לנו כמובן את כל התרגומים לתורה ולנביאים ולכתובים, דברים חשובים מאוד, ששוב, מתוך הקשיים הלשוניים, למשל, תרגום על ספר תהילים. יש חברותא עם תלמיד שלי בכל שבת אחר צהריים, אנחנו לומדים ספר תהילים עם הרבה מפרשים. המפרש הראשון שאנחנו מסתכלים בו הוא התרגום. למה? כי אנחנו מבינים אותו. מי שלא מבין, וזה רוב הציבור, ספר החתום. לא מבין מה כתוב, אבל זו עבודה גדולה מאוד. בנוסף, אני טוען שגם מי שדובר עברית מבטן ומלידה, כמו ישראלים בימינו, שומעים את פסוקי התורה. אם אין נותנים רווח בין פסוק לפסוק, עם כל הכבוד לנו, שאנחנו דוברי עברית, המוח שלנו לא קולט בדיוק מה שנאמר פה. מדוע? משום שהשפה של התורה היא מאוד מתומצתת, מאוד גדושה במשמעויות ורמזים ועניינים, וכדי להפנים את מה שאנחנו שומעים באוזנינו, צריך איזה רווח מסוים. הרי בין פסוק לפסוק, התרגום, מלבד זה שהוא נותן לו פירוש, הוא גם מאפשר למוח לעכל מה שמעת עכשיו, ששומעים בום בום בום, פסוק ועוד פסוק ועוד פסוק ועוד פסוק, אפילו קוראים לאט, עם כל הכבוד לכל הצדרים שבינינו, אנחנו לא קולטים את כל מה שכתוב שם, אולי קולטים 60%, אבל לא 100%. יהודי אולי בגולה שלא מבין עברית, אולי קולט שום דבר, או 10%, אבל זה לא מספיק. לכן אני דוגל גם בתרגום הארמי, וגם בתרגום שמעביר את הדברים לכל דובר עברית באשר הוא. נעמוד כאן? כן, תודה רבה.